עוברים עכשיו אליך, שמעון ריקלין, בחיכה רבים, ערב טוב, שמעון. אהלן יונתן, ערב טוב פתיח, ואנחנו מתחילים כאן מלב תל אביב. ערב טוב לכם, אנחנו נמצאים כאן בלב תל אביב, סמוך אל בין היכל התרבות להבימה. אני רוצה לדבר איתכם על הציוד שאתם בטח רואים עכשיו על המסך, אני בטוח שמוסי שמה אותו. אתמול אנחנו רואים גרף שמראה את ההפרשים בין הגושים, 65 לעומת 48 לעומת 7 לליברמן. ואיכשהו רואים ששני הגרפים, מבחינת הגושים, מבחינת הציור הם שווים. פנו לרשות השנייה ושאלו אותם, מה זה הדבר הזה? הם אמרו שזה טעות טכנית. ערב טוב, איתן זליגר. טעות לעולם חוזרת. אני יכול לשאול אותך שאלה? למה תמיד הטעויות הולכות לצד מסוים? כי כנראה הגרפיקאים תמיד נמצאים בצד השני. אין, תראה, אני אגיד לך משהו. אבל אבי וייס מרות 2, הוא איש רציני. אני בטוח. הוא רואה 65, זה הרבה... לא. הוא לא מתבייר, כאילו, זה לא מביך אותו. אני מאמין לגמרי שזו הייתה טעות. אתה רציני? אני אגיד לך, אני אסביר לך משהו. אבל זה טעות על ידי אנשים שלא שמו לב לטעות. אם היה שם הרבה עיניים כמו שלך במערכת, הטעות הזאת לא הייתה קורית. אבל כולם מאותו סגנון. אז לכן הטעות לא הפריעה. אתה יודע, גם לפיד שאמור להיות שליש מנתניהו, 16 לעומת 45. כן, גם את זה ראיתי. גם את זה ראית. אבל זה, אני אומר, זה הסיבה של הטעות. זה טעות, לדעתי זה קרה כטעות, אבל לא תקנו אותה, כי אף אחד לא שם לב אליה. טוב, עכשיו אתם בטח לא יודעים למה הבאתי לפה את איתן זליגר. איתן, אני הבאתי אותך כאחראי על חוצנים פה. שימו בבקשה את הציוד של אורלי בר-לב. אוקיי? רואים אותו? אני מקווה. תראה, איתן, אורלי בר-לב אומרת שהיא הגיעה לתחילת ההפגנה בבלפור, ולמרות שלא היו הרבה אנשים, חסמו אותה, שיבשו לה את השידור. אני אגיד לך משהו על אורלי בר-לב, על התיאוריה הזאת של אורלי, לא על אורלי בר-לב אישית, אני לא מכיר, אז אני לא רוצה להגיד את זה. איתן, מה אתה עונה לי ברצינות? אני אגיד לך ברצינות. נו. כשאנשים במצוקה יש להם קונספירציות, מה ההבדל אבל פה? כשהקונספירטיבים האלה נמצאים בקדמת הבמה. האנשים הרציניים בשמאל היו צריכים להגיד לה, אורלי בר-לב, תגידי, את משוגעת? את משוגעת? יותר מ-1,000 לייקים על הציוץ. אז כנראה שאין. עכשיו, היינו מסתפקים בזה, וניצן הורוביץ נמצא איתי פה יושב ראש מרץ, אבל אני רוצה להגיד עוד משהו, בסדר? כי הבן שלי היקר שלח לי. תשמעו סיפור. פרופסור מאוניברסיטת צפון קרוליינה תרגם את המילה הסינית וואט לנגה, מגה, מיגה. ומכיוון שהמילה הזאת דומה למילה ניגר, הוא אושה. יכול להיות שהוא פוטר. איתן. הטירוף משתלט על העולם. הטירוף משתלט על העולם. זה טירוף? זה טירוף. זה הטירוף של ה-PC. איפה זה כוונת מכוון? לא, זה הטירוף. הטירוף של ה-PC משתלט על העולם. חלק מהעולם הפרוגרסיבי מנצח, אין מה לעשות. זה חלק מהעניין. טוב, יאללה, בוא נתחיל עם ניצן הורוביץ, בלי PC, ערב טוב. טוב לכם. אבל לפני כן ניצן הורוביץ בטח יברך שזה, אנחנו פותחים פה את היכל התרבות. קודם כל צריך להגיד, היכל התרבות היום ב-8, קונצרט של הפילרמונית, אנחנו כולנו מברכים על זה, אנחנו רואים את היכל התרבות פתוח, ואור וחוגג, ואנחנו שמחים. נכון, ולא הייתה שום סיבה להחשיך ולהשבית את מוסדות התרבות עד עכשיו. במסגרת המתווה היה צריך לפתוח, וצריך לפתוח גם את הבימה ואת כל שאר מוסדות. אבל חרדים לא. כלומר, בלפור כן, מוסדות תרבות כן, החרדים אשמים בהכל. שם יש תחלואה המונית ממש, ובבלפור אין הדבקה. הנגיף פוליטי, איך אין הדבקה? אתה יודע שאנשים שם מחבים את הפלאפונים על מצב טייס. אני יכול לראות רק קבוצות וואטסאפ. זה שטויות במיץ, כולם, כל הזמן הרי שולחים משם תמונות ועדכונים וטוויטים וכולי, ואני בהפגנות בעצמי, אז אני רואה. כולם כל היום הם מסמסים מהטלפונים. איזה מחבים? אפילו אם אתה צודק, מבחינה חינוכית, זה נראה לך הגיוני לדרוש מקבוצות מסוימות באוכלוסייה להיות סגר ולראות את מסיבת ההדבקה בבלפור? זה נראה לי הכי חשוב, איפה שיש את הבעיה, לתת את הפתרון, ולא איפה שאין בעיה, רק בגלל מה יגידו. עכשיו אומרים, מה יגידו? רק לחרדים? מה לעשות שאצל החרדים יש תחלואה? אצל הערבים יש גם. ואצל החרדים והערבים עושים את הסגר, אבל נתניהו כזה סמרטוט, סמרטוט, שבאו אליו ליצמן ודרי, אמרו לו, מה, רק אצלנו? אולי הוא מרגיש באפליה. אז הוא הכניס 40 יישובים. אולי הוא ראה את האפליה. שלא היה צריך להכניס. אולי זה בגלל... אני רוצה להגיד לך... זה אפליה. אני רוצה להגיד קונספירציה. תגיד, זה בריאות או שזה פה משחקים פוליטיים? אני בא משמאל לביבי, בסדר? בריאות או משחקים פוליטיים? ניצן, תן לי לשאול אותך, בסדר? האם יכול להיות, איתן, אני שואל אותך גם, אתה תאהב את זה, שנתניהו מעוניין בהפגנות ליד בלפור, גם הם מעוניינים. לנתניהו זה טוב לבייס. הבייס רואה את ההפגנות האלה, יוצא מדעתו, נטרף. נתניהו רוצה שהם ימשיכו. הם רוצים להמשיך כי זה טוב להם לבייס. ועם ישראל אוכל אותם משני הצדדים, ניצן.
עם ישראל... אתה, אם היית ראש ממשלה, לא היית מאפשר את ההפגנות האלה. מה זה לא מרשם? לא היית מאפשר. מה זה פה, רוסיה? יש מגפה, זה גרמניה, זה אוסטרליה שאוסרות הפגנות. היום ראש האגף האפידמיולוגי במשרד הבריאות שלח הודעה לכנסת שיש אפס מקרים מאומתים של הדבקה בבעלות. נדמה לי שבכיר אחר במשרד הבריאות אמר שזה סכנה. אין דבר כזה. אתה מכיר את זה חזי משהו? אין דבר כזה. המנכ"ל משרד הבריאות, המנכ"ל משרד הבריאות היה נגד. מה זה המנכ"ל הבריאות אמר שזה סכנה? הוא היה נגד. אפס נדבקים בבלפור. אתה לא יודע איך זה, אתה לא יודע. ניצן, בוא נספר לך משהו. חבר'ה, אתם יודעים מה זה המספר אפס? אפס זה אפס, זה כלום. אני אספר לך סיפור. אז מה לעשות? תקופפו את זה כמה שאתם רוצים. תגיד לי, אנחנו בשבועיים האחרון, אנחנו בשבוע האחרון, וזה יימשך בשלושה שבועות האחרונים, עסוקים בקבוצות הוואטסאפ של הקהילות הדתיות, איפה נתפלל בראש שנה ויום כיפור. לא איפה נתפלל בכנסת, אנחנו לא נתפלל בכנסת, כי אנחנו רוצים להתפלל ברוב העם, באיזה צומת, באיזה רחוב נתפלל, כדי לא לעשות זה, ושיהיו כל 20, ועושים אפליקציה מיוחדת, אנחנו רואים במוצאי, אנחנו אוהבים את השמאלנים, אנחנו דואגים להם. התפילות צריכות להיות בחוץ. אנחנו בחוץ מתפללים, אבל אומרים לנו רק 20 איש. אבל ברווח. אבל רק 20 איש. רק 20 על רווח? תקשיב, מה זה אתם? מי שדוחף בבלפור וגורם לצפילות, זה המשטרה. זה המשטרה. ברגע שנכנסת המשטרה... ככה אתה מדבר על שומרי הסף? ברגע שהמשטרה... ככה אתה מדבר על שומרי הסף? ברגע שהמשטרה מתנכלת למפגינים, האלימות היחידה בבלפור, ואני הייתי כי אני רואיתי... לא ניסו לחסום שם כבישים, לא פרצו מחסמים. אני עם ניצן, ואני שמח שגם ניצן מבין שהמשטרה היא אלימה כלפי מפגינים. המשטרה מתנהגת בצורה חרפתית, והלחץ היחיד נגרם שם בגלל שהם לוחצים את המפגינים. אתה יודע מה טוב האחרונות בבלפור? אם לא היו שמים את המחסומים, אז היה אפשר להפגין? אתה יודע מה טוב בבלפור? שסוף סוף גם אנשי השמאל מבינים שהמשטרה היא אלימה. מה זה סוף סוף? שוב המשטרה שם, אין שם פריצות מחסומים, אין שם הקעת מכות, אין שבירת עצמות. משטרת ישראל מול ערבים, מול מתנחלים, מול חרדים ומול אנשי שמאל, מתנהגת באלימות, משקרת בעדויותיה לתקשורת, משקרת מול מתנחלים, מול ערבים, מול חרדים. שברו את העצמות לשוטר? שברו את העצמות לשוטר? אני אומר משהו בערוץ 20, אני מסכים. ניצן, שברו את העצמות לשוטר? לא שברו. איזה שברו העצמות לשוטר? אבל גם בהמונה, גם בהמונה המשטרה התנהגה בניזות. גם מול מתנחלים וגם מול חרדים. אתה הציונות הדתית הקלאסית, אתה הולך על תיקו. אני מנסה לנצח. אני... אבל בוא לא נצח עם עובדות. אתה לא... אתה מביא... עם עובדות? בוא דבר על עובדות. למה רק מול השמאל לא משתמשים במקטזיות? מה זה לא משתמשים? אז מול מי השתמשו? הפסיקו. כי השימוש הזה היה פסול. למה נגד החרדים לא אמרתם מילה? סלח לי. למה להשתמש במקטזיות? מה, אנשים האלה מסכנים מישהו? מה הם עושים? למה להשתמש בהם? אבל שימו שתסתכל על הטוב, תסתכל על הטוב, סוף סוף, לא יהיו יותר מכתזיות, לא נגד חרדים. הם קובעים פה את הסטנדרט. הם הצליחו לייצר פה את הסטנדרט. למה הם משתמשים במכתזיות נגד אזרחים? מה, אסור לעמוד בקום? למה לא דיברת מילה? החרדים הם אזרחים? מה זה לא דיברתי? כן דיברתי. דיברת פעם על חרדים? בוודאי, וגם על מתנחלים תתפלא. תתפלא עוד, אפילו לפני שהייתי חבר כנסת, הייתי באגודה לזכות האזרח, גם הצגנו מתנחלים שנפגעו מהאלימות של כוחות הביטחון. בוא נעבור נושא הבא, לפני שאני אבוא לפתרון. אבל אתה אף פעם הרי לא תדבר על ערבים, אף פעם לא תדבר על שמאלנים. למה אני מדבר גם על ערבים ושמאלנים? לא יצא לך מהפה. חס וחלילה, אני לא, אין כזה דבר. יש ערבים ביהודה ושומרון. אין פלסטינים. אתם איזה, פלסטינים זה המצאה שלכם, ניצן. אחד הטובות, אבל לא נפתור את זה עכשיו. 100%. תשמע, שושקה. כן, שושקה. אני אפילו הצטלמתי איתה. איתה? כן, בוודאי. זה איתו. זה זאב אנגלמאייר, שהוא כבר 10 שנים. אתה אומר איתה. כי היא דמות נשית. אז 10 שנים הוא מופיע בכל הפגנה. הוא קוריוז כזה, הוא סוג של ליצן, של אומן רחוב כזה. וזה בסך הכל מבדח. זה תרבות האונס, החשיפה שלו שהוא הולך עם אברמין בחוץ? זה זילות של תרבות האונס, להגיד על זה תרבות האונס. מי קובע? חבר'ה, נפלא לי איזה אימצר. תרים, זה חלטורה. זה בסדר, זה טבעי, זה מתרגש. הכל בסדר, אני מתרגש, ניצן... לא, אבל ריקלין צייץ הבוקר... אני רוצה לדעת מי קובע את המוסר, מי קובע את הערכים, מי קובע שציור בחוף מציצים. כל אחד יש לו את הערכים שלו. אתה בעד מחיקת הציור בחוף מציצים? אני חושב שכן, זה היה ציור מגיל. אבל שושקה לא מגיל. אבל זה היה אומנות. אבל זה היה אומנות. הציור בחוף מציצים היה אומנות. חבר'ה, מה הוויכוח? הוויכוח שאין אונס במדינת ישראל. אנשים כולנו נגד. יפה מאוד. אבל מה קשור? השאלה מי קובע מה טוב ומה לא. תגיד, אתה כשראית... זה לא פוגם במרחב הציבורי שיש כזה? בוא, אני רוצה לשאול אותך ביושב. כשאתה ראית שוטרים
גברתנים, מתנפלים על הבחור הזה, גוררים אותו על הרצפה, קובלים אותו. לא אהבתי את זה. תגיד לי, מה, הוא סיכן מישהו? לא. מה, הוא התפרע? לא. לא. מה זה הדבר הזה? אני אגיד לך מה השאלה. ברוסיה, אם מישהו מופיע באיזה תלבושת כאילו פרובוקטיבית, עוצרים. למה לעצור בין... אתה צודק. המעצר זה שלילת חירות. זה שלילת חירות. אני מסכים איתך בהכל. אבל יש שאלה לא יסכים עם מה שאתה רוצה, ישים לך זיקים. אני לא אהבתי את זה. אבל איתן שאל אותי לפני השידור, הוא פשוט מתבייש. הוא הצינות הדתית הקלאסית, אז אני אשאל אותך. תגיד לי, מה הקטע של סקס ומין בהפגנות מול בית ראש הממשלה? אין שום סקס ומין, ומספיק עם השטויות האלה. ניצן, ההפגנות נגד... התחלנו עם אובדן המציאות? תפסיק, תפסיק. אני הולך לשם. אברי מין זקורים. אוי, נו. השטויות. השושקה הזה. מה זה הדבר הזה? אתה לא יודע את השאלה? אני לא יודע מה קרה. אני לא יודע מאיפה אתה מביא את זה. זה שטויות במצגבניות. תראה, אני חייב להגיד שריקלין נמצא ברוב ההפגנות. הוא יושב שם עם אולפן. יש תמונות של זה. אז אנחנו אולי היינו בהפגנות אחרות. יש תמונות של זה, ניצן. אתה יודע, זה תמיד בהפגנות, אתם, מה אתם עושים? יש 100,000 איש מפגינים עם דגלי ישראל. אוי, ניצן, זה מה שאתם עשיתם כל השנים למתנחלים. ניצן, זה מה שאתה, אתה וחבריך עשיתם למתנחלים כל השנים. ניצן, עכשיו אתה מרגיש תמונת ראי של מה שאתם עשיתם למתנחלים כל השנים. להציג מציאות מעוותת. נכון, אתה צודק, וזה מה שאתה. אין סקסיסטיות בהפגנות מול בית ראש הממשלה. אין דבר כזה. ההפגנות של אברי מין, שרה לנענות אותך, זה המצאה שלי. מה שיש שם, והשחיתות היחידה יושבת בתוך בלפור, וההפגנות נגד השחיתות. אוקיי. כן, בלי מכות, חברים, רק... אני לא הבאתי אותו. אני מאמין לך. ואני בחיים אתה לא, אני כל כך כועס עליו. בסדר, לגיטימי. לגיטימי. אתה רואה, זה, בגלל זה אנשים באים לבלפור. לא באים לאיזה מצגים מטופשים, באים להפגין מדם ליבם. ואסור לזלזל בזה. מה הקריאה בהפגנה? בוא נדבר ברצינות על ההפגנה. הקריאה בהפגנה הלכת לבחירות? לא. מה אנחנו רוצים? אני חושב... מהפכה? אני חושב שהקריאה בהפגנה היא לרוב שקיים בכנסת, להקים ממשלה חלופית בלי נתניהו. אני חושב שיש תרחיש כזה, אני חושב שהוא יכול לקרות, אין צורך בבחירות. ואני חושב שזה מה שמכוונים אליו. אתה יודע, זה הסבר נפלא, ניצן, ואתה איש חכם. אני אגיד לך למה. כי אם אתה היית צודק, ההפגנה הזאת הייתה אמורה להיות ליד הבית של גנץ. למה גנץ? כי גנץ אמרו לתת לכם את הרוב הזה, לא נתניהו. תגיד לי, גנץ. נתניהו לא יצביע נגד עצמו. אבל גנץ, סליחה. אתה יודע שזו שאלה טובה. אבל סליחה, סליחה. אני אמרתי לך, תמיד. אני תמיד אמרתי לך שההפגנות... הבאת אותך, ואתה כאילו... עכשיו, לא נעים לי להגיד. אבל גנץ, מי סופר אותו? בואו, בינינו. בואו, אנחנו, אף אחד לא רואה אותנו. מי סופר את גנץ? ניצן, זה פוגע? ראש המחנה. גנץ כבר לא מחזיק מים. לא מחזיק. לא מחזיק. לא מחזיק. יאיר לפיד מחזיק? בוא, אני חושב ש... ואני אומר לך את זה בשיא הרצינות. יש תרחיש ויש את האצבעות בכנסת וצריך את היוזמה שהאצבעות האלה יתלכדו ויקימו ממשלה חלופית בכנסת. יחד עם נפתלי בנט? אני מוכן שכן. נפתלי בנט וימינה ומרץ יכולים ללכת באותה ממשלה? אני חושב דיברו שלצורך... דיברו עם נפתלי על זה? אני חושב שלצורך מאבק אמיתי בקורונה, כי אנחנו בקטסטרופה עכשיו. שימו לב, אנחנו מדברים כבר איזה רבע שעה, את המילה קורונה עוד לא אמרנו, משבר כלכלי לא אמרנו, אנשים פה משתגעים, באמת אני אומר לך את זה. בשביל דבר כזה, ממשלת חירום אמיתית, צריך לעשות צודק, את זה, כי נתניהו לא מטפל. הנה, אתה רואה כמה אנחנו... הוא לא מטפל. לא נתניהו, רגע. ביבי לא מטפל. רגע, תכף נשמע את הברכה שלך על השלום עם העולם הערבי, את זה פספסת כנראה במקרה. האם דיברו עם בנט לגבי האפשרות הזאת? אני לא דיברתי, אבל אני יודע שדיברו איתו. ואיך הוא הגיב? אני לא יודע, זה תשאל אותו, אני לא דובר שלו. דיגיטל, לשים לב, יש פה כותרת. אני לא יודע, אני לא יודע. אבל דיברו עם בנט על אפשרות של ממשלה חלופית. כן, אני לא יודע מה הוא אמר, אני לא יודע, אולי הוא רואה את הסקרים, אולי הוא רוצה בחירות, אני לא יודע, אני לא הדובר שלו, הוא ברוך השם יודע... אתה רוצה בחירות? אני, תשמע, אני כאופוזיציה רוצה בחירות, ואני מאמין שגם מרץ תגדל בבחירות ונשיג תוצאה טובה. מרץ לבד? כן, מרץ לבד. אין יותר חיבורים? אמרת לנו לפני השידור, תגיד את זה, מרץ לא מתחברת לאף אחד. לבד, מרץ על דגלה, בשמה, באותיותיה, עם ערכיה, מפלגת שמאל אמיתית, המפלגה היחידה שנמצאת בין יש עתיד למשותפת. למה, מה קרה, ניצן, מה קרה שהחלטתם על זה לבד? למה אתה רוצה לבד? כי תשמע, היום יש מצב שאתה שומע, כל אחד צץ לו, מקים לו איזה מפלגת שמאל חדשה. אנחנו מפלגה רצינית, דמוקרטית, עם מוסדות פעילים, עם חברים. אנחנו לא איזה בסטה בשוק שכל אחד בא. מישהו שהוא רוצה שמאל, אנחנו השמאל, יבוא, מוזמן להצטרף למרץ, להתמודד במסגרת מרץ, ולרוץ איתנו בבחירות. היו ניסיונות חיבורים, היה דיבורים איתכם בחודשים האחרונים. בוא, אנחנו עברנו כמה מערכות בחירות שבהם עשינו את החיבורים. נכון, ואחרי זה, אתה יודע שגדי מחכה בצד, גדי איזנקוט, ורון חולדאי פה מהעירייה. רוב הדברים האלה זה מה שנקרא פייק ניוז. זה המצאות של התקשורת. זה בסדר, בסדר. לא, ביבי הביתה, אני מזדהה.
לא, לא, הוא לא... חברים, אנחנו בדמוקרטיה, אתה יכול לצעוק. אל תאמין לרוב השמות האלה, זה עיתונאים מגלגלים את זה. לא להאמין? בתכלס אין שום מפלגה חדשה, שום תנועה חדשה, כל דיבורים, מה שנקרא, התקשורת אוהבת לגלגל את השמות. אני אומר, אנחנו המפלגה היחידה שקיימת בשמאל, ונראה לי שגם נשאר... אבל אני רוצה להגיד משמעת, אופר שלח, אם הוא עומד בראש יש עתיד, אופר שלח הוא איש מרץ, בגדול. אתה יודע, בעמדותיו האידיאולוגיות, הפוליטיות והחברתיות. איפה זה היה שבע שנים שהוא... אתה יודע, יש אינטרסים בחיים, יש אינטרסים בחיים. בן אדם כמוני חבר הרבה זמן בכנסת. יש הצבעות, יש קמפיינים, יש מערכות בחירות. אם הוא כזה שמאלני, אז איפה הוא היה כל השנים? מה, הוא פתאום נזכר שהוא שמאלני? שאלה טובה. לא, הוא רוצה להתמודד ביש עתיד, אני מכבד אותו. אתה מאמין לו? זה רציני? זה אמיתי? אני חושב שהוא רוצה להתמודד ביש עתיד. יש שם תסכול, והוא רוצה להתמודד ביש עתיד. אתה מבין שיש מצב שהוא לא יישאר שם, והוא ינסה להקים משהו חדש? אז תשמע, שוב, אני אומר, זה הכל ספקולציות. אני יודע ואני רואה מה קורה. מרץ עם מפלגת השמאל, היא זאת היציבה, יש לה חברים, יש לה מוסדות, יש לה רקורד, היא עולה בסקרים. וזהו, וזה מה שאנחנו הולכים איתו לבחירות, עם הדגל שלנו, בלי התפשרויות ובלי... מילה אחרונה להשלום האזורי שנתניהו מביא לנו. קודם כל, בוא תתפלא, הנה, אני... אני לא רוצה להרוס את המצב רוח, אם זה הורס, תעזוב. אני מברך... תעזוב, ניצן, אתה בחור נחמד. לא, הנה, אני מברך... אני מברך על ההסכם עם האמירויות, אני מברך על ההסכם עם קוסובו, למרות שלדעתי לא ידעת בכלל שיש מדינה כזאת עד לפני כמה ימים. אני במקרה ידעתי, כי שם הייתה מקום את העולם הראשונה, אבל לא משנה. לא, זה. אוקיי. בסדר. אז כן, אני מברך, אבל זה לא באמת השלום. השלום שלנו צריך להיות עם שכנינו הפלסטינים. ועל פתרון שתי המדינות. וכמו שהכרנו, אני מקווה שזה יוביל, כי כמו שהכרנו בזכותם של הקוסוברים לעצמאות, מוטב שגם נכיר בזכותם של שכנינו הפלסטינים לעצמאות. ניצן הורוביץ, היה אמת? היה ליאונד. סחטן שבאת, דיברת, כל הכבוד, ואתה יודע מה? מאחל לך בהצלחה, כי אתה לפחות פיך וליבי חשבים. זאת מרץ. אנחנו... אני מעריך את זה. אנשים שאומרים מה שהם חושבים, אנחנו תמיד מכבדים. תודה רבה. שנה טובה, שנה טובה. אם לא נראה, כתיבה מחתימה טובה ושנה טובה. 100%, שנה טובה. אנחנו נצא לפרנסה. אל תלכו לשום מקום, מעניין פה. להתראות. ערב טוב ליעקב וידר, יושב ראש הליכוד בבני ברק. שלום, ערב טוב. מרד? חס וחלילה. מה קורה? מי דיבר על מרד? לא יודע, אני דווקא חייב להגיד שאני מבסוט מהחרדים, אני חושב שהם צודקים 100%, אני חושב שלא יכול להיות מצב שבבלפור יש את המסיבות האלה, ומדברים החרדים בשלט רחוק ונותנים להם פקודות. אותי זה משגע, אני לא מבין איך זה יכול להתקיים באותה מדינה, במרחק של 20-30 קילומטר, מצד אחד מסיבות, מצד שני סגר מלא, הוא היית נראה בשקט, הוא ציונות מלא. אבל מה השאלה? תשובה בלי שאלה, תקשיב. השאלה היא, האם הם מתנגדים, כל עוד שיש את המסיבות הדבקה, הם מתנגדים לשתף פעולה עם הממשלה. תקשיב, שמעון, בוא נפרק את שני הדברים. קודם כל, ההבדל והאפליה בין בלפור לבני ברק היא מזעזעת. אתה יודע מה המשפט הראשון של פרופסור גמזו שהוא נכנס לתפקיד? מה? שהוא בא להחזיר את האמון הציבורי. כל מה שהוא עשה עכשיו בסיפור של הסגר בבני ברק מול ההפגנות המדבקות בבלפור, זה בדיוק הפוך ממה שהוא הצעיר, וזה כל הסיפור. עכשיו, בנושא של בני ברק, תראו, מה המטרה שלנו בסוף? מה המטרה? להוריד את ההדבקה. בני ברק לצערנו לא עזבה אפילו שבוע אחד. שבוע אחד את דירוג הערים הגבוהות בקורונה. שבוע אחד, מאז התחלה של הקורונה. אני הצגתי תוכנית כבר בהתחלה. זלזלו בה, צחקו בה. העבירו את הפיקוח לעיר, לעירייה, לפקח כדי לדאוג גם להסברה. אנחנו עכשיו בעניין והקורונה? שימון, לא, לא, לא. חשוב לדבר על הבעיה. אנחנו, על מה אנחנו מדברים? על ההפגנה? על הסגר? אני אגיד לך על מה אנחנו מדברים. אנחנו מדברים על התרגיל שהחרדים עושים עכשיו לנתניהו, ואומרים לו, אתה לא איתנו? אוקיי, נתחבק עם גנץ בלשכת ראש העיר בבני ברק, או נזמין את בנט... שנייה, או נזמין את בנט לאלעד. אני באמת לא יודע. אני יודע שרונן צור... אני שוב, זה חלק מהבעיה, העבירו מיליונים, הממשלה העבירה מיליונים לעיריית בני ברק על מנת שתטפל בקורונה, על מנת שתהיה הסברה. אתה יודע מה הפך ההסברה, שמעון? ההסברה הפכה ליחסי ציבור. אחד מהם זה רונן צור, שהוא לא זול, הוא לא זול, וזה חלק מהבעיה. צריכים לטפל גם בהסברה, גם באכיפה שווה. אין אכיפה שווה בבני ברק. אם יש חתונה של 40 איש, רצים, והם לא קשורים למקורבים, רצים ושולחים את כל הפקחים של העירייה. אבל אם יש חתונה של 4,000 אנשים שהם כן מקורבים, לא פותרים את הבעיה. אז מה, נתניהו, נתניהו עכשיו נכנע ללחץ? נתניהו נכנע ללחץ החרדי וביטל את הסגר? תראה, נתפלים לנתניהו שלא בצדק. שלא בצדק. יש פה באמת... אבל יעקב פה, הוא לא כל כך מתעניין. יש פה בעיה באמת שהיא הקורונה בבני ברק. יש פה בעיה, שמעון. יש פה בעיה שלא מסוגל למצלצל אליי. לא, אני אתרגם לך. אני אתרגם לך. ולהישאר על הקו, זה דבר מדהים. בעיה. בקיצור, הבעיה היא בסופו של דבר ההדבקה הקיימת בבני ברק. בני ברק לא עזבה
דירוג הערים בכל תקופת הקורונה, וצריך לפתור אותה, אבל לא על ידי סגר, כי הסגר הזה הוא מפלה, הוא לא מועיל, בשום צורה. אתה לא עונה לי מה רונן צור עשה, שלושה ביקורים בעירייה, תקשיב, מה הוא עשה? שימון, השאלה שלי, עם סימן שאלה הרבה יותר גדול משלך, מה הוא עשה שם? מה בני גנץ עשה בחודש האחרון יותר מפעם אחת בבני ברק? האם זה קשור לעובדה שרונן צור הוא הוא אחד מהיועצי תקשורת של ראש העיר? אני לא יודע, אני שם גם סימן שאלה בתוספת הסימן שאלה שלך. אני לא יודע מה בני גנץ עשה בפעמים האחרות, אבל התמונה של בני גנץ היום אצל אצל ראש העיר ביטלה את הסגר בבני ברק. ממש לא, אני חולק, אני חושב שראש הממשלה... אני לא חולק עליך, נתניהו, בתרגיל הקבוע עושים מול נתניהו, מתחבקים עם האויב ונתניהו נכנע. תראה, את הסגר הראשון, וישבתי פה עם שמעון והצבעתי על זה, הסגר הראשון, אתה יודע מי יזם אותו על בני ברק? השר ליצמן, כותרת של ידיעות אחרונות, מי שהחזיק והכרח היה השר דרעי, שהיה מופקד בגל הראשון, הוא יזם את המציאות הזו של סגר סלקטיבי על בני ברק. אז לבוא ולטעון עכשיו כאילו נתניהו הוא היוזם של זה, זה רעיון מגוחך שאני קצת מציע לפוליטיקאים באמת של המפלגות הסקטוריאליות להסתכל קצת במראה, לא להיות צבועים ולהסתכל במציאות כפי שהיא. אני רוצה לקחת אותך לעניין של הפגנות בבלפור לעומת המצב בבני ברק. האם החרדים אומרים אנחנו לא מוכנים שנהיה להיות פריירים? הם אומרים את זה? ברור, אני אומר את זה. אני לא מוכן להיות פרייר. תושבי בני ברק לא מוכנים להיות פריירים. כשיש הפגנות של עשרות אלפי אנשים, או אלפי אנשים, לא משנה, 100 איש אפילו, בבלפור, ואין ציוץ, אין ציוץ, ובגץ אפילו מאשר את זה, ובבני ברק לא מאשרים להתפלל, שמעון, לא מאשרים להתפלל ליותר מ-20 אנשים, עם הבדלים של 4 מטרים. מה יהיה בערב חג ראש שנה? לא, איתן, אני שואל אותך, אתה, הציונות הדתית הקלאסית, איך אתה מסביר שבבני ברק אסור להתפלל במרחק של 2 מטר, יותר מ-20 מטר, ובבלפור כולם אחד על השני? אני אזכיר לך משהו שאולי קצת שכחת לשניכם, אתם תומכים בראש הממשלה. אני מזכיר לך מי קבע את חוק הקורונה ומי אישר הפגנות. זה קוראים לו בנימין נתניהו. הנה למצלמה. אין מישהו אחר. בנימין נתניהו טעה. אני חושב שלתת לעשות הפגנות במצבים האלה זו טעות, זו חוצפה. אני לא מבין את זה, הקורונה מבדילה במישהו? אז מי שמפלה זה לא רוני גנץ, זה נתניהו מפלה. תזכור שמי שקבע את התקנה הזו ומי שדרש אותה היה בני גנץ. בוא נשים את העובדה כמציאות, יכול להיות שנתניהו טעה, שהוא הסכים לזה. לא, אני אומר את זה, אני אומר, תשמע, נתניהו ראש ממשלה, שמעון ראש הממשלה הכי טוב שהיה פה, אבל גם הוא טוב, בן אדם. איך אפשר להתייחס ברצינות לראש הממשלה שבעד ההפגנות האלה, שאחרי זה הוא מנסה לסגור מקומות אחרים? אז אני אומר, ראש הממשלה טעה. הנה, אני אומר לך, כליכוד, הוא טעה, הוא ראש הממשלה הכי טוב שהיה פה במדינת ישראל, וגם הוא טועה, הוא טעה שהוא תכתיב של גנץ, הוא קיבל את זה, היה אסור לקבל את התכתיב הזה, כי זה הפגיעה הראשונה באמון הציבור, הראשונה. מה הולך להיות בבני ברק, ראש השנה עוד כשבועיים? תן לי תסריט, מה קורה? בני ברק הם אנשים שומרי חוק, יש בבני ברק 210 אלף תושבים, צפיפות נוראית, ההתאפלות הזו וסגירה של כולם במעגל סגור, זה פשוט עובדה שלא תציל את בני ברק. מה הולך להיות? היא לא תועיל לבני ברק, היא לא תועיל בסגר הראשון, היא לא תועיל בסגר השני. אני לא יודע נבואה, אני לא יודע לעשות נבואה, אולי אתה יודע, אני מקווה שיקבלו החלטה נכונה בנושא של בני ברק. האם הציבור ימרוד או יקבל את פקודת ראש הממשלה? הציבור ממושמע, צריך שתהיה אכיפה הגיונית, צריך שתהיה הסברה נכונה, לא יחס לציבור. האם נציגי הציבור, הפוליטיקאים החרדים, פעם ראשונה מזה הרבה שנים, נמצאים בסוג של מצב של גט קריטות לנתניהו, שהם כועסים עליו באמת? שמשהו נשבר פה, שמשהו השתנה. אני אמרתי לך, אני לא מבין למה כעס על נתניהו. מי שיזם את הסגר... כי הוא ראש ממשלת ישראל. כי הוא מגבה את גמזו עם המכתבים לאוקראינה. שר הפנים, שר הפנים... כי הוא מגבה את ההפגנות בבלפור. גם שר הפנים לא התפטר, גם השר ליצמן לא התפטר, אבל לשמוע אותם, כשהם יזמו את הסגר הראשון, תראה, אם לא היו יוזמים את הסגר הראשון הסלקטיבי על בני ברק, גם היום לא היה לזה גוש פנקה. הם יזמו את זה, קצת צניעות, קצת להסתכל במראה. איפה אתה בראש השנה? בבני ברק, איזה שאלה, בני ברק עיר הקודש. חכה שתהיה על הקו, אלה לאלן ביטון רוזן, שומע אותנו? שלום, ערב טוב שמעון, שלום שלום. בוא, אנחנו מדברים מסביב הקורונה, בוא תן לנו נתונים, מה קורה עם הקורונה, ערים אדומות, מספר נדבקים, תשכיל אותנו בבקשה. אז כן, אז קודם כל אני יכול לתת לך את הנתון המרכזי, אחד מכל 10 שנבדקו לנגיף הקורונה, התגלה כחיובי. הממוצע הזה הוא ממוצע מתחילת ספטמבר על אזור ה-9.2% של נדבקים יומי, מתוך ממוצע של סך הכל 24 אלף בדיקות. את זה שכבר חצינו לצערנו את רף 1,000 נפטרים, והוא עומד כעת על 1,010,
עשרה. זה גם משהו שידוע, 445 חולים, שמצבם מוגדר כקשה. כל הדברים הללו, ובנוסף, עוד נתון שאני יכול לשתף גם אותך, שמעון, וגם את הצופים בבית, שלפחות 9 בתי חולים כעת נמצאים במצב של תפוסה מעל 80% ממה שהם יכולים להכיל. חלק מבתי החולים, כמו שראיינו היום את מנהל בית אבל החולים... אבל הלל, הלל, אני חייב להגיד לך, הלל, אני קראתי מחקר שמשווה את תפוסת בתי החולים היום לעומת שנה שעברה, זה 89% לעומת בשנה שעברה, 84 השנה, זה יותר נמוך עדיין עם הקורונה. כן. איך מסבירים את זה? אז אני אסביר, אני פשוט החסרתי מילה, תפוסת מחלקות הקורונה בבתי החולים, אנחנו לא מדברים על התפוסה הכללית, אוקיי. על מה שבתי החולים יכולים להכיל מבחינת חולי הקורונה, למשל בבית החולים שערי צדק מדובר על תפוסה של 114%, זה בדיוק השלב שבו מערכת הבריאות הזהירה ואמרה, מתי שנראה אי ספיקה בבתי החולים ובעצם לא נוכל יותר להכיל מטופלים חדשים, ללא קשר למכונות הנשמה, שתמיד יש כאלה שאוהבים לחזור ולהזכיר לנו, אז באמת נדע שצריך לבלום את המגפה. ועל כן היום ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו מתכנס ביחד עם נציגי הסיעות החרדיות, וככל הנראה לפי מה שאנחנו מבינים, סגר לא יוטל על אותן 8 ערים שהיה מתוכנן להטיל, מה שכן במקום זה החלופה שכרגע בוחנים גם במשרד הבריאות וגם ראש הממשלה ביחד עם נציגי החרדים, זה בעצם להטיל מגבלות על כל אותן 30 ערים, שזה בעצם המספר כרגע, 30 ערים אדומות. רגע, הלל, 30 ערות, אני מבין מגבלות על 30 ערים. כן, במקום סגר מוחלט על 8. זהו, שנייה, האם במקום, כשהבדיקות האפידמיולוגיות יהיו מוכנות, מדברים על סגר מלא לקראת ראש השנה, נכון או לא? אז אני אגיד כך, קודם כל, אני חושב שאת הנקודה של ההגבלות זה הסברנו, לגבי סגר כללי כן או לא. אני יכול להגיד שהעמדה של רוב אנשי המקצוע, אין מנוס מסגר כללי. ברגע שהגענו למצב שקצב ההכפלה הוא פחות מ-8 ימים, ואחוז הנדבקים הוא על 10%, זה מה שצריך לעשות מבחינה מקצועית. היום דיברתי עם אדם מאוד בכיר במשרד הבריאות, שאמר לי, אני פשוט מיואש, במילים הללו, שמעון, אנחנו, כל הצעה שאנחנו מציעים, פשוט לא טובה. מדברים על אומן, החרדים כועסים. מדברים על הפגנות, השמאל כועס. מדברים על בילויים, הציבור החילוני כועס. אנחנו לא יכולים לעבוד ככה. צריך ללכת לאקט של סגר כללי. עכשיו, באשר לשאלה כמה זה קרוב כן או לא, עדיין רוצים לראות האם גם זו עם הרעיון שלו, שלדעתי לא יצליח בקטע הזה, כמו שלא יצליח עד כה, להטיל הגבלות רק על ערים אדומות, האם זה באמת יצליח לבלום תחלואה. על פי הנתונים של הדבקה מחוץ לערים האדומות, שהיו למשל 2,600 מתוך 3,150 מחוץ לאזור ההתפשטות, אנו למדים שהראשון בספטמבר עשה שירות גרוע ביותר להתמודדות עם נגיף הקורונה, ולצערנו המספרים שאנחנו נחזה בעוד כשבועיים צפויים להיות גדולים משמעותית יותר. הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך. בשמחה. וידר, שאלה לסיום, מה קורה בסוף עם אומן? לא הבנתי. ברסלב תסים, לא תסים, משחקים, לא משחקים. אני אגיד לך, אני חושב שזה הייתה טעות, כל הסיפור. של מי? שמעתי את פרופסור גמזו אומר על פסטיבלים באומן. זה חשוב, יש יהודים שמאוד חשוב להם הנושא של אומן. צריך לכבד אותם. אני לא הייתי באומן אף פעם. אני נגד ההפגנות בבלפור. שמעון, אני לא הייתי אף פעם באומן. אני מגיע מהציבור הליטאי, אבל צריכים לכבד אותם. אתה לדבק. כן, מגיע מהציבור הזה. צריך לכבד את אמונתם. צריך לכבד, שמעון, את אמונתם. לא לקרוא לזה פסטיבלים וחגיגות. אם יש פסטיבלים וחגיגות, אתה יודע איפה זה? בבלפור. שם זה פסטיבלים וחגיגות, ושם אין ציוץ מפרופסור גמזו, ולא מכל חבורת הצבעים. זה שגמזו לא דיבר עד עכשיו מילה על ההפגנות בבלפור. הוא פשוט, אני אגיד לך משהו. בעיניי זו בושה. התקשרו אליו מכל העולם. זו בושה ואפליה, גיבור גדול. התקשרו אליו מכל העולם ושאלו אותו איך הנס הזה קורה. איך נס, איך נס ש20,000 איש מתקבצים ואין הדבקה? מדי שבוע אין הדבקות. רק פרופסור גמזו יודע. אנחנו נצא שוב לפרנסה. אל תלכו לשום מקום. אנחנו נודה ליעקב וידר. תודה לכם. מספר דקות תחזרו אלינו. שלום לכם, אנחנו עם הרב רבי קפלן בזום מקוסובו. שליח חב"ד בקוסובו. שלום, שלום וברכה. ערב טוב. ערב טוב. עד כמה קהילת חב"ד והקהילה הקוסובית בכלל מתרגשת מהשלום בין ישראל לקוסובו?
לפני כשעה סיימתי שיחה עם ראש הממשלה, ראש ממשלת קוסובו, עבדאללה הוטי. עבדאללה הוטי, אדם יקר מאוד, כן. וגם כמין עם הנשיא השבתאצ'י. כן. אז תראה, כן, תמשיך. הוא לא פחות נרגש מאיתנו, מהיהודים שנמצאים בקוסובו, וכפי שאני שומע במשך כל היום, החל מאתמול בלילה, אני שמעתי לזה אתמול במוצאי שבת, כולם נרגשים, הישראלים נרגשים, הקוסובואים נרגשים, כולם מתרגשים לקראת כינון היחסים הרשמיים בין ישראל לבין קוסובו. הרב קפלן. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. הרב, אמן. הרב קפלן, תשמע, יש פה קטע מדהים, ששוב יש מדינה שפורצת איתה שלום, או כינון יחסים מלאים, בישראל חמוצים, אף אחד לא מדבר על זה כמעט, ודווקא אותה מדינה שמחה, ובמיוחד קוסובו, שנדמה לי שרוב התושבים במדינה הם מוסלמים, וזו המדינה הראשונה עם רוב מוסלמי שתפתח שגרירות בירושלים. אני מדייק? אתה מדייק לגמרי, וזה פלא גדול. תראה, משום מה בישראל אנחנו פוגשים במשביטי שמחות למיניהם. אני חושב שראש הממשלה בנימין נתניהו עושה עבודה מדהימה, יחד עם נשיא ארצות הברית, טראמפ, וזה רגע היסטורי, זה רגע שאני באופן אישי איחלתי לו. אני למעלה מעשור פעיל פה בקוסובו, ואני באופן אישי עשיתי כמה וכמה צעדים למען הרגע הזה. אני חושב שבהחלט זה רגע מרגש מאוד. בהחלט, הרב קפלן, כמה יהודים חיים בקוסובו? כמה יהודים חיים שם? תראה, אנחנו מדברים על כ-100 יהודים מקומיים, ועוד כ-100 יהודים שאינם מקומיים, ואני לא לוקח בחשבון את התיירים שמגיעים בכל שנה, ומן הסתם התיירות רק תגבר, החל מכינון היחסים הרשמיים. בהחלט, בהחלט רגע היסטורי, ואני חושב שכולם צריכים להיות באמת נרגשים כהמשך, לכינון היחסים עם האמירויות. זה בעצם המשך בימות המשיח. פרופסור קפלן, שנזכה ביחד לראות את המשיח, אולי נרקוד אותו איתו ביחד. תודה רבה לך, הרב רפי קפלן. יואל קפלן. אני, אתה הגעת עם המשלחת של נתניהו לסלוניקי. אתה התארחת אצלנו בבית חמת סלוניקי. נכון, נכון. נכון, זה נכון, הייתי עם זה בסלוניק עם ראש הממשלה. הייתה התוועדות, והייתה אחלה רוחה, והיה אחלה אירוח, והייתם נהדרים. אבל אנחנו חייבים להמשיך בתוכנית, אין לי שום בעיה להמשיך לעלות לך זיכרונות. לא, לא, המשך השיחה תהיה כשתגיע לסקוטובו, להתארח אצלנו. ברוך הבא. אני אשמח להגיע, רק תזכור מה שאמרתי לך, לשים עוד מנעולים, תמיד לשמור על ביטחון. אתה זוכר שאמרתי לך את זה? הביטחון תמיד יהיה, ואם השם לא ישמר עיר, שב שקד שומר. אינשאללה שתבוא השלום עלינו ועל כל העולם. אמן, אמן. עושה שלום במרומה, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואימרו אמן. יישר כוח גדול, אמן. תודה רבה לך. שנה טובה. ערב טוב לפרופסור טליה איינהורן. ערב אור לשניכם. מה את אומרת? היכל התרבות זורח באור נגוהות. תמיד יפה לראות. נכון? זאת תל אביב של ילדותי ממש. האמת שזאת תל אביב גם של ילדותי, למרות שאסור להגיד את זה, כי לי אסור להיות פה. החליטו שאני עם הדעות שלי. או עצי השקמר, ברור, עצי הצפצפר, שנמצאים. אנחנו רוצים להביא אותה, הבאנו אותך לכמה דברים. בואו נתחיל עם אלוביץ'. את כפרופסור למשפטים, שאת רואה שגוף שומרי הסף, גוף משפטי, מעביר תמלולים לא נכונים לסנגורים של ראש הממשלה.
מה עובר לך בראש? מה את חושבת לעצמך? הדבר הנורא ביותר בעניין הזה הוא שהיו בידיהם, היום אנחנו כבר יודעים את זה, התמלולים הנכונים, הם ידעו שמה שמעבירים זה לא התמלול המלא. לא, את זה לא ידעתי. לפי מה שזה התפרסם, זה היה הדבר האחרון. הם ידעו מראש? לפי התגובה של הפרקליטות, הם שמרו את התמלול המלא כמסמך פנימי. ולכן את התמלול המלא הם לא נתנו לסנגורים. מישהו לוקח אחריות על זה? או, מה שאת אומרת עכשיו, פה, זה הרבה יותר זה או עוול או פשע, אני לא יודע איך לקרוא לזה. זה עבירה לפי החוק. זה עבירה. כי בחוק כתוב, עכשיו צריך את זה לחקור, אי אפשר להשאיר את זה באוויר. מי יחקור? נושא כזה. מי ישמור על השומרים? מי יחקור את החוקרים? מי יחקור? תראה. קודם כל, באמת, הקריאה היום, יואב יצחק כתב הבוקר, והוא כתב יואב יצחק יפה. הוא נהדר. נכון. איפה כל התקשורת הישראלית? איפה מנדלבליט? הפרקליטות הזאת, אם היא עושה כזה דבר לראש הממשלה, היא עושה את זה מחר אפילו לאיתן זליגר. אם מנדלבליט יפה זה. למרבה הצער, יש לו שני כובעים היום, גם של היועץ המשפטי וגם של הפרקליטות. הוא הכל. טוב, לא, שלושה כובעים. כן, של התובע הכללי, היועץ... שאלה, פרופסור איינורן, זה קורה באופן קבוע, ורק עכשיו אנחנו שמים לב לזה, כי זה ראש הממשלה? בוודאי, חיים מסגב כתב הבוקר, שהוא כעורך דין פלילי, נתקל בזה הרבה מאוד בבעיות האלה. עכשיו, הבעיה המרכזית היא שזה תיק דגל של הפרקליטות. עכשיו, לחשוב רק שאם בתיק דגל של הפרקליטות עושים דבר כזה, אתה יכול להבין, עכשיו, גרוע מזה. לאדם הרגיל אין האמצעים, אין הכוח לעבור על כל זה. הרי תחשוב כמה שעות עורך דין וכמה שעות עבודה אתה צריך להשקיע כדי לייצר תמליל אמיתי. עכשיו, סליחה, פרופסור איינורן, אני הייתי מקבל את הדברים שלך. כן. לולא ראיתי רעיונות עם אלצ'ך. כן. הגאון מבילנה, אלצ'ך. שהוא אמר שהוא קרא כל מילה ומילה, נדמה לי שהוא קרא איזה 18 אלף עמודים. אז סליחה, עם כל הכבוד, הוא מפכ"ל אחד כן. שקרא את הכל. כן. עורכי הדין של ראש הממשלה יוכלו להתחלק, כי מה זה 18 אלף עמודים? עובדה שאלצ'ך קרא כל מילה. טוב, יש אנשים שיש להם כוחות על-טבעיים, אבל לא לכולה. אני מצטער שאני פוגע. אבל אני אגיד לך גם... אני לא רוצה לפגוע. שמעון, יש בעיה... זה העניין. האמת שלא. לא, יש בעיה אבל נוספת בעניין הזה, בעיה של משאבים. מפני שגם אם אדם אחד יכול, הרי זה יוצא לפי שעות עבודה מהכיס של הנאשם. לאיזה נאשם יש משאבים כאלה? עכשיו, נאשם שאוסרים עליו גם לבקש תרומות. עכשיו, יש עוד בעיה אחת. אגב, בכלל, סדר הדין הפלילי בישראל איננו עומד בסטנדרטים מקובלים בדמוקרטיות מערביות. יש משהו במערכת המשפט שלנו שעומד בסטנדרטים כלשהם? לא הבנתי, באמת. תראה, משנה לשנה... אני לא מאמין לשום מילה שלהם. אוקיי. סליחה, שאני אומר לך. לא, לא, אל תדעי, אני למדתי שנה משפטים. כן. במכללה האקדמית רמת גן. כן. עוד לפני שידעתי בקושי איך קוראים לי. כן. אחרי שנה נמלטתי משם. שאלו אותי למה נמלטת, אמרתי להם, זה הכל שקר. לפני 30 שנה. למזלי הגדול... סליחה, שאני אומר את זה. לא, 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 לא. לא, למזלי הגדול, אני למדתי לא לפני 30 שנה, אלא לפני הרבה יותר. התחלתי את הלימודים ב-1974. וואה. צב וחשב. זה בתקופה שאיתן היה צד פינגווינים בקליפורניה. בערך. ובאמת, אנחנו למדנו משפטים אחרת לגמרי. אני חושבת שהיום... היה יותר מכובד, היה יותר רציני. זה היה רציני קודם כל. כלומר, וגם בתי המשפט התייחסו לזה ברצינות. אני לא אומרת שהכל היה מושלם בדיוק. די שלו. כן. והיו בעיות גם אז. אלא מה? שמאז, למשל, גם באנגליה שינו את סדר הדין הפלילי, ועשו שני סדרי דין פלילי, אחד לאנשים נורמטיביים, ואחד נאמר לטרוריסטים, או למעשי טרור, שזה משהו אחר לגמרי. עכשיו, באנגליה יושב אדם בזמן החקירה, למשל, ודואג לזה שלא יקרו דברים כמו שקרו אצל אלוביץ', כמו שקרו אצל... הוא לא יכול להפריע לחקירה, אבל הוא יראה שלא יקרו דברים כאלה. תגיד, כשאת מדברת בברנג'ה המשפטית עם אנשים, כן. הם מוטרדים מכך שהאמון הציבורי במשפט ובמשפטנים הוא בשפל, שלדעתי לא היה כמותו מאז תולדות המדינה? הם מוטרדים מזה? מה שצריך להיות... רוב חיי אני מבלה מול מסך של מחשב ולא עם אנשים. אבל, ואני יושבת ועובדת כל הזמן וחוקרת את המשפט הישראלי. ריקלין לא מכיר מה זה לעבוד, זה בעיה. אבל לא, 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 לא. לא, כל אחד בעבודה שלו. לא, כל אחד בעבודה שלו. הוא כל הזמן מזלזל בי. לא, לא, לא. זה פי, זה פוגע מאוד. לא, למזל גדול שאתה יושב פה. היום סחבתי ציוד, הבאתי ציוד לפה מירושלים. תראה, מזל גדול שאתה יושב ומראיין
מיליון אנשים, כי אחרת הייתי נשארת... חלק מהזמן לא היו נותנים לי. אחרת אני הייתי נשארת מול מסך המחשב. את רואה, אנחנו מוצאים אותה. רק שאלה לסיום, איפה את בראש השנה? כמובן, אני מקווה מאוד עם המשפחה. איפה? אנחנו עושים את ערב ראש השנה משפחתי. ואם יהיה גם בית כנסת, אני מקווה, אבל איך תדע? שמת לב שהיא לא ענתה לי איפה, אבל היא משפטנית טובה. דוגמה למשפט מצוין. עכשיו, אבל איפה, בכל זאת, משפחתי... לפני הכל, אני בכל זאת רציתי לומר... משפט, שבח... כי העורכת מוסי היא מאוד קשוחה. משפט. שבחוק יש הוראה, מה שקרה, השמטה של ה... גם השמטה מתמלילים היא מה שנקרא לפי סעיף 414 לחוק העונשין היא זיוף. ועל זיוף, אני חושב שהיה חשוב מאוד לצופים שלנו, שידעו שזה סעיף 414. כן, לא, 414, לא 415, חברים. עדיין יש לנו חוק עונשין, ועדיין בחוק העונשין יש הוראות. כל הכבוד, חבל שאין עוד הרבה כמוך. הרוב צינים כמו... טוב שיש הרבה כמותכם. גם אין מספיק כמותכם, אין מספיק כמותכם. אנחנו יוצאים לפרסומות, פרנסה, אל תלכו לשום מקום, זה נעשה יותר ויותר מעניין. תכף תחזרו אלינו. ערב טוב, קובי פינקלר, הפרשן הצבאי שלנו. ערב טוב. שוב פיגוע באריאל? שוב ניסיון פיגוע, פיגוע, וברוך השם שלא צולח. הפעם כבר הצלחתי לשכנע את ראשי מערכת הביטחון. לומר שזה פיגוע. באמת, הייתה לי שיחה בשבוע שעבר עם כל ראשי המסבירנים, גם בצבא, גם בשירות הביטחון הכללי, גם במערכת הביטחון הכללית, כולל משטרת ישראל. סיפרת להם מה שין ריקלין אמר עליהם? סיפרתי להם מה שלא ריקלין אמר, מה שנראה לי כתמוע בעיניי. לא ציטטתי אותך, אבל באמת נראה לי תמוע. מיד ב-85 שבוע שעבר כבר שינינו את הדברים הללו, וקיבלתי הרבה מאוד לייקים על כך. לא ייתכן כל הכבוד, דבר. אז זה יפה מאוד, כי צריך להבין שהצופים שלנו יבינו. היה לפני זה גם ניסיון פיגוע באריאל. היו שלושה ניסיונות בחודש האחרון, שהסבירו אותם על רקע נפשי. מערכת הביטחון השתעתה, רקע נפשי, תסכולים, קשקושים, אני מקווה שהיום... אין לו בן זכר. לא, הפעם ירדו מהדברים הללו, נקברו השטויות הללו, ההבנה הייתה ברורה. עכשיו שאנחנו מורידים את כל הכסות, האם אפשר להגיד שלנגד עינינו מתחיל להתגודד בשמיים שמעלינו גל פיגועים חדש? כן, זאת הערכה במערכת הביטחון. וואו, אנחנו ממש מתקדמים. זאת הערכה במערכת הביטחון, זאת האוגדה גם, זאת הערכה גם באוגדת... אחת העבודה של האוגדת יוש. נכון, גם של אוגדת יוש וגם של ראשי מערכת הביטחון בדרגים היותר גבוהים, גם בשירות הביטחון הכללי, שני גופים שונים שכל אחד עושה את הניתוחים שלו, והם מבינים שלא רק מקרה אחד שהתחיל בראש העין, נמשך עם הרב שי אוחיון, השם ייקום דמו, נמשך בשבוע שעבר בצומת הפוח, ואחר הצהריים הזה... קובי, מי דוחף את זה? כיכר מי דוחף את הפיגועים? החמאס. החמאס מבין... שום אחריות על אבו מאזן, שום אחריות הפתח. אבו מאזן אין לו הרבה שליטה בשטח, כיוון שהוא בסך הכל גם מחזיר את, בשקט בשקט את כל התאומים הביטחוניים עם ישראל. בלי שמדברים על כך, ישנה יותר ויותר הבנה לאור העובדה שלא תהיה הצהרה על טיפוח, ולכן הסיפור של אבו מאזן הולך ויורד, והחמאס, זה שלא מצליח בעזה, מעביר את מכיר מצוקותם. מכיר את צבי חזקאלי? מכיר. צבי חזקאלי מפרסם השבוע שהתקיפות האחרונות היו בסוריה בורי. של ישראל. איך לתרגם את זה? חזקות. כן, ברגע שיש... כולל פגיעה במסלולי ההמראה, כולל הרג של אנשים דו-ספרתי. מה קורה? קורה שברגע שמצטבר מידע במערכת הביטחון, וברגע שרואים שאת הצבא הסורי זה פחות מטריד ופחות מדאיג, וברגע שהאמריקני ביחד איתך, הסברתי את זה כאן בשבוע שעבר, ברגע שהירי השני לפחות היה מבסיס אמריקני בטנף, טנף זה בסיס אמריקני לכל דבר שנמצא על גבול סוריה-עיראק. מקום מאוד חשוב, מקום אסטרטגי במעבר בין שתי המדינות כמובן. נכון, כן. וברגע שהשיגורים הם משם, כך לפי הפרסומים הזרים לפחות, אינני יודע מה שאומר יחזקאלי לגבי המקור, אבל עצם העובדה שמשתפת פה פעולה, מדינה ועוד מדינה ועוד מדינה, וזה נותן את העוצמה. ברגע שיש שלוש מדינות או שתי מדינות שנותנות את העוצמה, גם של הירי, גם של הטילים, זה נותן אפקט הרבה יותר משמעותי. נשמע, הבן שלי יצא השבת. ביחידה מיוחדת, אתה יודע, פעם ראשונה בכל השירות שאמרו לו תשאיר את הטלפון פתוח מול לבנון. מה, המצב מתוח גם עכשיו? למרות שאנחנו כאילו בשגרה? אנחנו כל הזמן נמצאים במצב מתוח, אבל באמת ההצהרה של נסראללה בשבוע שעבר, שהוא רוצה לנקום אחד מול אחד, והוא מבין את הרגישות הגדולה של חגי תשרי. לא בכדי מערכת הביטחון כל הזמן מסתכלת על המציאות הזאת. הם מבינים שלהוציא את האנשים מהשלווה שלהם,
לתוך חדרי הביטחון, לתוך המקלטים, זה לא דבר נכון בעת הזו. ולכן מערכת הביטחון עושה הכל, כל אשר יש לאל ידע, כדי לא לאפשר להוציא את הפיגוע הזה לפועל. האם צפויים לנו? מילה אחת על הפיקוד העורף. יאללה, פיקוד העורף, כן. מוסי כל הזמן אומרת לי פיקוד העורף, פיקוד העורף. אני לא יודע כמה מעניין את הצופים פיקוד העורף. תשמע, שהם יראו מחר בסגרים שהולכים להיות בערים האדומות, ועל הסגרים מלליים, 500 חיילים שמצטרפים לשוטרים, שוב זה מתחיל. וואלה. והבן שלך עם אוגדה 98, ביחד חטיבת הנחל, ביחד עם חטיבות נוספות, שיסיירו בערים, והערב הזה לפני שעה... אני חותם על זה, שיסייר כל השירות שלו שם. חבר'ה, זה הכי בטוח. שיכנס לו העלה של תורה. נעבור לערערה, משם לבני ברק, אני חותם על הסיבור הזה. אלעד ימשיך בסיום שעס, וגמרנו. אבל עצם העובדה ששר הביטחון מגיע לפני שעה לבני ברק, נפגש שם עם ראשי פיקוד העורף שם, מציר הצהרות. האם זה כאיום על נתניהו שיפתח את הסגר? איום לחלוטין. הוא אומר זה בפירוש, פוליטי. הוא אומר בצורה מפורשת, אנחנו לא רוצים מריבות. כל מה שנעשה כל הזמן היה בהשראת גמזו, שאנחנו רוצים להנחית מכה כואבת. בא גנץ, שר הביטחון שממונה על כל הדבר הזה, ואומר, אנחנו לא רוצים מריבות. תגידי, מישהו לוקח אחריות פה בממשלה הזאת? עכשיו. חבל שנושאים את קובי פינקלר, הוא פרשן רציני, הוא פרשן צבאי מעולה. קובי פינקלר, שנה טובה לך, תודה רבה. שנה טובה, חי באלול, זה לא פחות חשוב. חי באלול, ערב טוב לרב עדיין. ערב טוב, ערב טוב, מה נשמע? חי באלול, יום הולדתם של? אדמור הזקן והבעל שם טוב. בוא תספר לנו, אדמור הזקן הוא בעצם תלמידו, סוג של ממשיך דרכו. נכון, נכון, הוא הממשיך הדרך. שבעל שם טוב כבעל שם טוב הוא לפניו, הוא בעצם אבי החסידות. נכון, הוא אבי החסידות הכללי. וחב"ד מציירת את זה שהאדמו"רים שלה הם ההמשך של הבעל שם טוב. היא די מנכסת את כל החסידות לעצמה, אני מדייק? חס ושלום. אתה חבדניק? כן, אבל חס ושלום, אנחנו נותנים כבוד לכל החסידויות, ויש מקום לכולם. לא הייתי אומר... אני לא מכיר את חסידות שאומרת שהאדמור של הוותיק, הזקן, הוא ממשיך דרכו של הבעל שם טוב. תתקן אותי. יש סיפור מעניין פשוט, שהמגיד, כאשר הוא... המגיד במזריץ' צריך להגיד, הוא מספר 3 נגיד. לא, הוא מספר 2. הוא מספר 2. הוא מספר 2, ואחרי זה האדמור הזה, בעל התניה. המגיד מינה בעצם את האדמור הזקן שיכתוב את השולחן ערוך. ובעצם באיזשהו מקום שהוא מינה אותו לזה, זה בעצם הוא נתן את ההסכמה שהוא יהיה ממשיך. זה חס ושלום לא שולל את האחרים. כולם יש להם מקום וכולם חשובים וכולם קדושים, אבל זה כאילו ברגע שהוא מינה אותו לכתוב את השולחן ערוך, אז זה כאילו נתן לו את הגושפנקה שהוא הממשיך שלה. בוא תן לנו שתי אנקדוטות, סיפורים מעניינים. בוא נתחיל בעל שם טוב. כן. ואחרי זה נעבור לאדמור הזקן. הבעל שם טוב, מספרים על הבעל שם טוב, שהוא היה מאוד מעקר את היהודים הפשוטים. היה סיפור שפעם אחת הוא נכנס ביום כיפור לאיזשהו בית כנסת, והיה שם יהודי אחד שנכנס, היה אדם פשוט רואה צאון, הוא לא הבין, הוא לא יודע איך מתפללים, איך פותחים סידור, ואז הוא פתאום קרא בקול גדול, הוא התחיל לצעוק, קוקוריקו! כולו הסתכלו עליו, לא יודעו מאיפה הגעת, והבעל שם טוב ככה הרגיע את כולם, וזה וזה, ואז אחרי התפילה הוא אמר לכולם שהקריאה שלו, הקוקוריקו, שהוא אמר באמצע התפילה ביום כיפור, הייתה מכזה עומק הלב, שהוא קרא את הגזר דין שהיה בעצם בשמיים. והוא מאוד עיקר את העבודה הפשוטה הזאת, שיהודי מגיע ובא עם הלב שלו, והוא יכול לקרוא שערי שמיים אפילו בלי לדעת מה כתוב בסידור. והאדמור הזקן? האדמור הזקן גם הסיפור מאוד יפה עליו ביום כיפור, שהוא עזב באמצע התפילה, הוא הוריד את הטלית באמצע התפילה, או נעילה או כל נדרי, והוא הלך והכין אוכל ליולדת. הוא הלך, קצץ עצים, ככה כתוב, ביום כיפור, קצץ עצים ובישל אוכל ליולדת. ולמה? ללמדך שמה? שמה? שכל התורה שגדול וכל... שגדול כבוד אדם, כבוד חברך, או בן אדם שצריך עזרה, מבין אדם למקום. הדבר הכי חשוב בעולם זה לדעת שכל התורה וכל ההשגות שלך זה לא אם יש איזה יהודי יהודייה שצריכים עזרה והם לא נמצאים בבית כנסת עכשיו וזה בפרט יולדת, אז מוותרים על התפילה ועל הקדושה שלך בשביל אהבת ישראל יהודי אחר. עכשיו בוא נתחיל לרדת לעומק, בסדר? אדמור הזקן כתבת את הבעל התניא. נכון, נכון. בשיעורים שיש כאן כל ראשון ורביעי כאן, מאחוריכם. איפה? פה בהיכל התרבות? פה יש כאן בהיכל התרבות בכניסה, ביום ראשון ורביעי ב9:30, יש לנו שיעור קבוע. ביום רביעי אפילו צילמו כאן, בועז גולן צילם את השיעור שלנו דקה שלמה, שרו פה נגנו. איך הזמנתם אותי? אז עכשיו אתם מוזמנים, 9:30, אחרי השידור, מתחיל השיעור. מעניין, אני לא מכיר את הספר היטב, אני רק יודע שהבעל שם טוב לא כתב כלום בעצם. נכון, נכון. ואדמור הזקן כתב. נכון, נכון. תשמע, מה לי האתם? מאוד מעניין. הנקודה בעצם הייתה שהבעל שם טוב הוריד את העניין הכללי של החסידות, ואחרי זה כל הדורות שהגיעו אחריו, לאט לאט הורידו את זה חזרה למטה. יש מדרש שמספר שאברהם היה הראשון, אבל השיא היה כאשר משה רבינו הגיע להר סיני, והוריד את התורה לתוך המעשה. כי כל הדברים הגבוהים עניינם בסוף, שזה יהיה בעולם הזה, באהבת ישראל, באחדות ישראל. תגיד לי, מוסי לוחץ עלינו,
האם בשנים האחרונות אנחנו רואים יותר התרסקות של החסידות דווקא אצל הציונות, נאו-חסידות, ודווקא החסידות בחלקים גדולים שלה הופכת להיות יותר קצת כמו המתנגדים, ושכחו את את האש של החסידות, ואת הסיפורי מעשיות, תשמע. ואת הסיפורים בין אדם לחברו, והם הלכו יותר ללימוד, שזה נפלא, כמובן. אבל זה לא הרוח המקורית, לא של הבעל שם טוב, ולא של האדמו"ר הזקן, תתקן אותי. תשמע, היום החסידות זה כזה מושג רחב, וכזה גדול, שכל מקום שתגיע, אתה תראה את זה באופן אחר, אחד אוהב סיפורים, ואחד מספר מעשיות, ואחד אומר דברי תורה לעומק. זאת אומרת, החסידות בכלל, ובפרט הרבי, הוא הניג שהיא תגיע לכל פינה, אם זה לרדיו, ואם זה לטלוויזיה, ואם זה בלימוד הגמרא, ואם זה למי שהיה צייר, הוא אמר לו, תצייר דברים חסידיים, ואם זה מישהו היה מנגן לגיטרה, הרבי עודד כל אחד... זהו, עבדו את השם בשמחה. בדיוק. עבדו את השם בשמחה. בדיוק. עבדו את השם בשמחה, עבדו את השם בשמחה, בואו לפנה בננה. עבדו את השם בשמחה, עבדו את השם בשמחה, בואו לפנה בננה. יא לא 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 לא. תראה, אז זה שעכשיו לא תיאמנו את זה, קצת חסר היום. נו, אז זה טוב. הניגון, השבח של הניגון. נכון. זה האדמו"ר הזה, כולם דיברו על זה. נכון, נכון. אז זה, בדור הזה דווקא מאוד התחזק, אם עכשיו אתה מכיר, יש את הסדרת דיסקים של צמה שיצאה, שהיא קיבלה על זה פרסים בארץ, פרסים מפעל חיים למי שעשה את המפעל הזה, אז היום הניגון עשה דבר שהוא חזר היום בגדול. כאילו, כן? כן, היום הניגון באמת חזר, הניגון החסידי. אני שומע את ארז יחיאל עושה את התיקון הכללי, אני מתעלף, פשוט כל כך יפה. מדהים. יפה. מי מעביר פה את השיעור? אנוכי הקטן, מעביר פה את השיעורים בימי ראשון ורביעי. יש פה חבורה של 30-40 תל אביבים, ועוד 30-40 בזום, ועוד איזה 100 בפייסבוק. וזה, ברוך השם, זה פורץ, לא מפתיע, גדר. יכול להיות שאני אבוא פה לשיעור, אני לא גר רחוק. תודה רבה לך. בשמחה, בשמחה. איך אתה בראש השנה? בעזרת השם, אנחנו אולי נעשה כאן מניין לכבוד אלה שמפחדים להיכנס לתוך בית כנסת. תיאמנו עם עיריית תל אביב. שקול. ואנחנו אולי נעשה כאן מניין, זה כרגע באישורים אחרונים, אז אנחנו נדווח על זה בעזרת השם. שנה טובה ומתוקה. שנה טובה ומתוקה לכם ולכם. קטימה וחתימה טובה לכם. אמן. שרה בק, ערב טוב. שלום, שלום, ריקלין, מה שלומך? האמת שמצוין, אנחנו נמצאים בשטח הפתוח, מזג אוויר טיפה משתפר, מה שלומך? זה החודש של היום הולדת שלך. וניגונים. חודש אלול, נכון? לא, האמת שלא, אני נולדתי בערב סוכות, אתה מוזמן לחכות לערב סוכות ואני אשמח לברכה. את לא מזל בתולה? בוא נפתח את זה שוב. לדעתי את פה מתבלבלת. אני מתבלבלת, י"ד בתשרי. שמעון ריקלין, אני מקווה שכל הצופים שלנו רשמו לפניהם והם ישלחו לי פרחים.